המשחק יוצא לדרך. הרגביה, 2007-2008. צביקה שר, מאמן מכבי תל אביב, הופיע בשמונת מערים, פיני גרשון במער השני בקריירה שלו. בכדור הרוח הזה צריך להיות שער, כמעט של גוחייה, הנה עוד ביתה, איזו עדיפה של הניימה. כדור לפנימה לטומפסון, צ'וצ'יץ' שומר, וסל לטומפסון, יש גם עבירה במהלך הזה, יכול להשלים שלוש, מול טומפסון. הנה בהגבה, עמוס מוריד את זה, בכדור הזה יוצא החוצה. ומוריס קולמן מפרק את הסל. 0-0, אנחנו הולכים לפנדלים.